היי, בוקר טוב לכולם, שמי תמר אנגלמן ואני מהנדס אפליקציה פה בחברת סיסטמטיקס. למי שלא מכיר, אנחנו נציגים פה בישראל של MathWorks וSpeedGoat. עוד מעט נרחיב קצת יותר על השימושים של המוצרים. כעתיתי נמצא פה אסף מוזס, מהנדס אפליקציה. הוא, במידה ויש לכם שאלות, אז אתם מוזמנים להפנות אותם בצ'אט. ובכלל מומלץ לשמור את השאלות לסוף הסשן הזה, כדי שאני אוכל לענות לכם בצורה מסודרת. מי שעדיין לא העביר את המיקרופון שלו למיוטד, למרות שזה נראה שכולם בסדר, זה זמן לעשות זאת, ובואו נתחיל. אוקיי, אז דבר ראשון, בואו נראה לכבוד מה התכנסנו כאן היום. נראה איזה סרטון קצר שמדגים למי שעדיין לא מכיר את השימוש של מחשבי ריל טיים. מה שאתם יכולים לראות פה זה מחשב ריל טיים שנמצא ברכב, בעצם לבוא לעשות בדיקות על מערכת, על סספנשנס של הגלגלים. יש פה את אחד הלקוחות שבעצם מפעיל את המודל סימולינג שלו ומפעיל את המחשב ריל טיים דרך ה-PC האישי שלו. הוא יכול לייצר לעצמו גוי, שדרך הגוי הוא בעצם גורם לרעידות של האוטו להתחיל לפעול, ובעצם לדגום את הנתונים המתקבלים ישירות מהחומרה, מאותו ממשק חומרתי, אל גבי תוכנת הסימולינק. בצורה הזו ניתן לבצע מידול ודיבאגינג בצורה יחסית נוחה. אז מהם הנקודות שאני רוצה שתיקחו מפה היום? בראש ובראשונה את הפתרון הזה של SpeedGoat כחלק מעבודה אינטגרלית עם סימולינק. בהמשך תראו שהטכנולוגיה של SpeedGoat היא, אני מקווה שתשימו לב, היא כבר, לא רק שהיא כבר בשלה, היא בשלה עם רב הלקוחות הגדולים ברחבי העולם. אני לא אפרט פה, כי מי שמעוניין לדעת מוזמן לפנות אלינו בפרטי ולהסתכל בסיפור הלקוח של חברת SpeedGoat ו-MathWorks. מבחינת מודולריטי, יש לכם אפשרות לקנפג את אותו מחשב real time שאתם מעוניינים לתצורה שלכם. כל מחשב שקיים הוא custom made, ובהמשך גם ניתן יהיה להרחיב אותו בהתאם לשוני הפרויקטים שלכם ולהתקדמות הפרויקט. ובסוף, ולא פחות חשוב, מבחינת התמיכה ומבחינת הפיתוח, כעת יש שותפות מלאה בין MathWorks ו-SpeedGoat, שאנחנו בסיסטמטיקס הנציגים שלהם פה בישראל, ככה שבמידה ויש למישהו בעיה כזו או אחרת, הפתרון אמור להגיע קצה לקצה. אז מה שהתחלתי עכשיו זה ההיכרות. אנחנו נראה קצת מה זה בעצם מערכת real time, איך בונים, משתמשים במודלים שבניתם בסימולינק ומעבירים אותם לגבי החומרה שלכם, על ה-FPGA, על ממשקים שונים. נראה את הפיתוחים שיש ל-SpeedGoat מבחינת חומרה להציע, נראה case studies, ובואו נתחיל לצלול קצת יותר לעומק. בראש ובראשונה, למה להשתמש במערכות real time? אני לא מדבר עכשיו על SpeedGoat, אני מדבר באופן כללי על מחשב real time. היתרון הזה נותן לכם, כמו שאתם יכולים לראות פה, במרכז, את אותו מחשב real time, שהוא בעצם יהיה הממשק בין המודל שבניתם בסימולינק לרכיבים הפיזיים שלכם. אם עד עכשיו, אני מניח שיש אצלכם לא מעט שישירות עובדים עם האמבדד, ישירות עובדים עם החומרה, אז היתרון של מחשב שהוא מאוד גנרי, מאוד ניתן להכניס תחת קופסה אחת מספר רב של ממשקים, וברגע שתבצעו זאת, תוכלו בעצם לדגום את הנתונים, כמו שראיתם, ישירות מהרכב, תוכלו לדגום אותם ישירות על גבי המסך של הסימולינג שלכם, כחלק מהגרף די דומה וזהה למה שקיבלתם כשהרצתם את הסימולציה שלכם בסימולינג. דבר נוסף, מבחינת בדיקתיות, יש המון בדיקות שלא מתאפשרות לנו, אין מבחינת אילוצים חיצוניים, אני כן רואה לנכון לתת פה איזה דוגמה כדי שתוכלו לחוש את זה.
בוא נצא מנקודת הנחה שיש לנו עכשיו מטוס שרוצה לשגר טיל, כנראה שלא על הקורס בסוריה, אבל רוצה לשגר טיל, וחלק מהאלגוריתמיקה יש דרישה שהוא יהיה מעל גובה מסוים, מעל פני הקרקע. כמובן בשביל לבצע את הדבר הזה, את הניסוי הזה בלייב, זה עולה המון המון כסף, ובמידה וזה מתפקשש, הסכנה היא גדולה. אחת היתרונות בשימוש במחשבי real time, זה שבעצם אתם מאפשר לכם לבצע את כל הבדיקתיות הזו, בין מבחינת חיסכון כספי, בין מבחינת פיזביליות, אם אתם רוצים לבדוק עכשיו את אותו טיל עם רוחות צד, ובפועל אין את הרוחות האלה, אתם תוכלו למדל אותם בצורה תוכנתית על גבי אותו מחשב real time, ולהריץ מול המחשב את הבקר שלכם שאמור לשלוט האם לשחרר את הטיל או לא לשחרר. כמובן, את הסביבה אפשר לעשות את הסביבה כל סביבה פיזיקלית, מכניקה, הידראוליקה ועוד, בעזרת השימוש בכלים של סימסקייפ למי שלא מכיר, אבל זה לנושא אחר. מה היתרונות שבשימוש מעבר למה שראינו, איך אפשר להשתמש, מה היתרונות בעצם שאנחנו מקבלים בשימוש במערכות real time? אנחנו נקבל אופן פיתוח הרבה יותר גנרי ופתוח שעוזר למשתמשים. פה אני אקח לדוגמה את קבוצת הבקרה. אם יש לכם עכשיו תכנון בקרה, ובתכנון traditional development, הלקוחות מה שהם עושים זה בפועל מתכננים בקר גנרי, וכשיש את החומרה הקיימת, את הפרוטוטייפ, בעצם עושים את הטיונינג ובודקים האם התכנון המקורי היה נכון. בשימוש במערכת real time ניתן, כמו שאמרתי, לדמות את הסביבה. ברגע שאתם תדמו את הסביבה, תוכלו בעצם לעשות את התכנון של הבקר עוד לפני שהפרוטוטייפ קיים, עוד לפני ששלחתם לייצור, עוד לפני שנבחרו כל הרכיבים הקטנים בשביל להבין, עכשיו יש לכם את אותו מודל CAD שייצרו אותו בארץ, אבל מחכים למנוע שיגיע מחול, ועד שהוא לא יגיע יהיה קשה עכשיו לבוא ולדעת מול מה אתם מתמודדים. בצורה הזו תוכלו לעשות את זה בצורה תוכנתית על גבי הסימולינק שלכם בשימוש עם מחשב real time. המעבר בין המודל הסימולינקי שלכם אל החומרה הוא בלחיצת כפתור תרתי משמע. הכל כבר מקונפג בין MathWorks לחברת SpeedGoat במקרה הזה, ככה שאין לכם שום עניין ושום מימושי פרוטוקולים שאתם צריכים לבצע במהלך הזה. דבר נוסף שמתאפשר לכם בעבודה עם מערכות זמן אמת, זה בעצם הגמישות שאותו כל מחשב הוא מחשב, הוא custom made ללקוח. תרצו להרחיב אותו עבור שימושים שונים בעתיד, תרצו לעשות מערכת בקרה שבמקור הייתה עם מחוברת לאינקודר, ובהמשך אתם רוצים לחבר אותה לאודיו או למצלמה כזו או אחרת, תוכלו לשלב את הכרטיס במכונה הקיימת. בנוסף, תוכלו לשלב כרטיסי FPGA כחלק מהחומרה, בין אם זה על מנת להגיע לקצבים מאוד מהירים, בדוגמה ל-PWM למנוע, או לסירוגין, יש לכם עכשיו כחלק מהתהליך הפיתוח שלכם כרטיס FPGA, ברגע שתשתמשו במכונת ה-SpeedGoat, תוכלו לשלב אותו כחלק אינטגרלי בתהליך, וברגע שבידיתם את החומרה שהיא אכן תקינה, תוכלו לקחת את אותו כרטיס FPGA, את אותו תכנון שייצרתם על הסימולינק, ולייצר עכשיו כרטיס למודל שלכם, הקיים בחוץ, בדוק, כי זה אחד לאחד. יש יתרון נוסף שלא הרבה משתמשים בו, ואני באופן אישי לא יודע עדיין למה, יש לכם עכשיו את היכולת לבחור את החומרה בקצה הפיתוח. אתם לא צריכים עכשיו לבוא להתכנס לחומרה ספציפית, ומעכשיו להתחיל את הפיתוח אליה, כי בעצם כל הבדיקתיות תלוי בחומרה הזו. אתם יכולים עכשיו לדעת מהו אותה צריכת חומרה שלכם, כמה זיכרון, מהו הכוח חישוב שאתם מעוניינים, וככה בעצם להתאים את החומרה המדויקת לפיתוח שלכם, ולא לקנות משהו מאוד גנרי ומאוד יקר, עם הרבה אוברהד בשביל להיות בטוחים שאתם על ה-safe side. אז זהו יתרון נוסף שקיים, שאתם מוזמנים להשתמש בו. קצת נקודה לחיבור ולממשק בין MathWorks ל-SpeedGoat. כל השנים, כמו שאתם מכירים, MathWorks היא בעצם, היא לא תומכת לוונדור ספציפי, היא בעצם תומכת
מאוד גנרית. במחשבי הריל טיים, מסוורקס החליטו לעשות שינוי מגמה, מהסיבה הפשוטה. הם קיבלו המון המון פידבקים שליליים בנושא על השימוש של הממשק בין המסוורקס, הכלי של סימולינק ריל טיים, על גבי המחשבי ריל טיים, שבעבר זה היה do it yourself, החלטתם לקחת PC, להתקין קרנל של מסוורקס על גבי אותו PC, ובעצם להתחבר ולעבוד עם אותו מחשב ריל טיים. הדבר הזה יצר המון המון בעיות. בנוסף, היו המון פרוטוקולים של הלקוחות, לא היה להם איך לממש. ופה נכנסת בעצם חברת SpeedGoat לתמונה. חברת SpeedGoat היא עובדת, היא מיועדת לעבוד אך ורק עם המוצרים של MathWorks. כמובן אפשר לקחת את זה גם למוצרים אחרים, אבל הייעוד שלה זה למוצרים של MathWorks. אתם תקבלו עם כל גרסה שקיימת שיוצאת, בעצם המוצר של SpeedGoat הוא יהיה ולידי במקביל למוצר של של MathWorks, ככה שכשיוצאת גרסה חדשה ל-MathWorks, ייצאו גם ספריות חדשות, דרייברים חדשים של SpeedGoat שמותאמים לגרסה החדשה. נקודה נוספת שבמידה וזה רלוונטי לכם, החל מהגרסה הנוכחית שיצאה שבוע שעבר דרך אגב, למי שלא הכיר, 2018A, השימוש בסימולינק ריל טיים יתמך אך ורק עם SpeedGoat. ככה שאם יש לכם, אם אתם עובדים עם חומרה אחרת, אתם מוזמנים לפנות אלינו, ננסה להבין את הפתרון בשבילכם, עבורכם, איך ניתן לעזור לכם. כמובן ניתן להמשיך לעבוד בגרסאות ישנות שיש להם עדיין תמיכה מלאה על ידי MathWorks. הדבר הזה פורסם כבר מלפני 3 שנים, אבל עכשיו זו הגרסה הראשונה שבה זה בפועל יוצא, בפועל קורה. קצת לגבי SpeedGoat שהיא הוקמה ב-2006 על ידי יוצא של MathWorks. החברה מונה כ-100 איש וגדלה, אתם יכולים לראות שאת ה-growth rate שלה הוא כ-45%, שנה האחרונה הם סיימו עם 56%. כמו שאמרתי, היא עובדת עם המון המון לקוחות, לקוחות מאוד גדולים ברחבי העולם, ככה שיש לה כבר את הניסיון, היא לא בחיתוליה כמו שנאמר, ומזמין אתכם להיכנס לאתר, ללמוד קצת יותר למי שלא מכיר את החומרה, מי שלא מכיר את החברה. ובנוסף היא עובדת בשיתוף פעולה הדוק עם MathWorks, כלומר יש לה אנשים שיושבים במטה הראשי של MathWorks, חלק מהפיתוח הוא הולך יד ביד עם MathWorks, ככה שיש לכם גב די גדול מאחורי החומרה הזו, ולא בכדי MathWorks בחרה לעבוד עם החומרה של SpeedGoat. אז בואו נדבר קצת מהם היכולות של שימוש במחשבי ריל טיים. עכשיו, כל מה שאני הולך להראות לכם הוא לא הייעוד הייחודי. כל מכונה יכולה לשמש כל אחד מהנושאים שאני אציג במצגת. דבר ראשון שאני רוצה לדבר עליו זה ה-Rapid Control Prototype, כמו שהזכרתי ממקודם. במידה ויש לכם עכשיו מנוע, ואתם תרצו להתחבר אליו ובעצם לקבוע לו את ההגברים, לדעת האם הבקר שבחרתם הוא נכון, לתכנן ולראות האם התכנון שלכם הוא מדויק למנוע, לבצע אופטימיזציות ועוד ועוד ועוד. אם עד עכשיו הייתם צריכים לצרוב את זה על הבקר וללכת עם זה לחומרה ולבדוק אותה, אז במחשב של ריל טיים ניתן לראות את החיבורים, שהחיבורים הם תמידיים. כלומר, אני עכשיו יכול להחליט שאני בעצם משנה את קונפיגורציית הבקרה שלי. כל מה שאני עושה, אני משנה את הקונפיגורציה, בונה אותה מחדש על המחשב ריל טיים ובודק את, איך המנוע מגיב, בין אם זה מהירות סיבוב, בין אם זה מהירות תגובה, כל אחד עם התכנון בקרה שלו. דבר נוסף שניתן לבצע זה הרצת סימולציות של hardware in the loop. כמו שהזכרתי את אותו מטוס שרוצה לשחרר בעצם טיל מרום שלא אמור להיות אפשרי מבחינתו, אז במקרה הזה אנחנו בעצם נרצה לבדוק את הבקרה שלנו אל מול הסביבה, אל מול אותו מטוס, רוחות צד, גובה שהוא נמצא, מהירות טיסה, ועוד ועוד ועוד. אם יש לכם עכשיו, קחו לדוגמה קצת יותר על הקרקע, זה זרוע רובוטית, אתם רוצים לבדוק איך הבקרה שלכם מתפקדת, ואתם לא רוצים, כי הדבר הזה יכול לעלות המון כסף ולקחת המון זמן בפיתוח, בעצם לבדוק עכשיו ישירות את הבקר על גבי החומרה, כי אם יהיה לכם קולוז'ן, הקולוז'ן עלול להרוס את המנוע, להרוס את הזרוע, או חס וחלילה
לפגוע במישהו. אז דבר ראשון, תמיד עדיף לבדוק את ההיתכנות של הבקרה שתכננתם על סביבה סימולטנית, ובהמשך כמובן, זה לא פותר את התהליך של לבדוק את זה על הפרוטוטייפ האמיתי עם החומרה האמיתית. אבל מה שכן, אתם תגיעו הרבה יותר בטוחים את כל הבעיות שמצאתם לפני כן, עוד מעט נראה גם סיפורי לקוח, את כל הבעיות ניתן, את רוב הבעיות ניתן למצוא אותם בסביבה הזו, וכך בעצם לעבור את כל תהליך הפרוטוטייפ, את שלב הפיתוח של הפרוטוטייפ, במקום שיקח 50% מהפרויקט, הוא יכול לקחת 20% ואף פחות מלקוחות שקיימים כבר. אז איך זה עובד? יש לכם את המודל הסימולינקי שלכם, שאתם בעצם צריכים ליצור לו את הכישורים, את הממשקים לחומרה שלכם. כמו שאמרתי, חברת SpeedGoat עם כל גרסה משחררת דרייברים, ולכל לקוח היא משחררת את הדרייברים שרלוונטיים אליו. אז במקרה הזה יש לכם פה חיבורים שאתם מקבלים בחיבור של כאן, אם אני מצליח לראות פה נכון. צריך להגדיר את הכרטיס, כלומר לאיזה קונפיגורציה אתם מעוניינים שהוא יעבוד איתה. הדברים האלה כבר קיימים ומומשו על ידי SpeedGoat. במידה ואתם תרצו משהו שהוא לא מהסטנדרט, ודרך אגב לא שמעתי על הרבה כאלה, אבל במידה ותרצו משהו שהוא יוניק שלכם, עם הודעות מאוד גדולות, עם קצבים שלא קיימים, שצריך לפתח, לספידגוט יש צוותים שעמודים אך ורק על הנושא הזה, על מנת לפתח לכם את אותם פרוטוקולים, את אותם מימושים הקיימים, בהתאם לצרכים שלכם. ככה שגם פה אתם לא צריכים עכשיו לבוא, ללמוד איך לממש את זה ולבצע את זה, אפשר לרכוש את זה כחלק מהחבילה. קצת מבחינת השליטה של הטסטינג, אם דיברנו שחלק מהרעיון זה בעצם לעשות בדיקתיות של המידול שלכם על גבי חומרה אמיתית, לוודא האם ה-CPU שלכם מספיק חזק, מספיק כוח חישוב, האם בעצם התקשורות בין שלל הרכיבים עובדת בצורה נכונה, ניתן כמובן לייצר לזה גוי על דשבורד על גבי הסימולינק, ולהריץ את זה, להריץ את המודל מהסימולינק ולראות איך החומרה שלנו מתפקדת על גבי אותו גוי. כמו שהזכרתי, הדרך לבצע את זה היא בעצם, ברגע שיש לכם את המודל, אתם מייצרים קוד C, קוד ל-VHDL על גבי החומרה. בצורה אוטומטית על ידי חיצת כפתור הבילד, הקוד מבוצע. מייצר קוד DLM שיושב לכם על הקרנל, על המחשב real-time. המחשב הזה בעצם כל עוד לא תצרבו אליו תוכנה חדשה, זאת תהיה התוכנה, תנתקו אותו מהחשמל, תלכו עם זה לשטח, תחברו אותו לחשמל, אותה תוכנה, כלומר אותה אלגוריתמיקה שהטענתם מראש, יושבת כרגע על המכונה, וניתן להפעיל אותה אצל הלקוח, ניתן להפעיל אותה בניסוי בשטח, עוד מעט נראה איך אפשר לעשות את זה בצורה יותר גנרית. קצת מבחינת עבודה באקסטרנל מוד, למי שלא מכיר, זה מופיע לכם בסימולינק, יש לכם נורמל מוד, אקסלרטור מוד, אקסטרנל מוד, בדומה לעבודה עם אימבדד, אתם יכולים עכשיו לגשת ישירות מהסימולינק שלכם אל החומרה, ככה שעל ידי שינוי פרמטרים בדשבורד, תוכלו בעצם לשנות את הפרמטרים של התוכנה. למה זה Rapid Control Prototype? כי אתם יכולים לשנות את זה on the fly ולראות את התגובה על גבי גרפים, על גבי החומרה שלכם, איך היא מתפקדת. ולכן התהליך הזה הוא מיידי. כל עוד אתם לא צריכים לשנות את הבקר שלכם, אין עניין של צריבה, אתם פשוט מריסים את זה עד שאתם מתכנסים, עושים אופטימיזציה עד שאתם מתכנסים לתוצאה שביקשתם. בואו נראה דרך נוספת שניתן לעבוד עם מחשב, אם עשינו לינק ריל טיים. ניתן לייצר דרך עשינו לינק ריל טיים אקספלורר גוי נוסף, בדומה לגוי שייצרתם בעשינו לינק. מה שכן, הגוי הזה הוא חי, ניתן לדגום סיגנלים, גם לאחר שצרבתם את המודל שלכם, אם יש לכם סיגנלים שהם קיימים, ואתם רוצים לדגום אותם ולראות איך הם מופיעים על גבי הסקופ שלכם, בין אם זה מסך מקומי שלכם שמחובר למחשב real time, בין אם זה המסך של ה-PC שאיתו ייצרתם את הקוד, תוכלו לייצר לכם גוי ובעצם לראות את ההשתנות של הפרמטרים.
אם תרצו להעביר את זה ללקוח, או לאו דווקא לקוח, תרצו להעביר את זה לאיש הבדיקות שלכם, ואתם לא רוצים לקנות רישיונות, אין עם זה בעיה, אתם פשוט מייצרים גוי, בין אם זה בסימולינג, או יותר נכון, עדיף לעשות את זה לדעתי, באפ דיזיינר, ברגע שאתם מייצרים את הגוי לאיש הבדיקות, אתם יכולים בעזרת הקומפיילר לייצר את הגוי בתור אקזה, הופכים את העבודה של המחשב real time, למצב של סטנדלון, בניגוד למה שאמרתי מקודם, עכשיו שאתם בסטנדלון, אתם לא צריכים להיות מחוברים ל-PC שלכם, והמחשב real time עכשיו יעבוד אל מול הגוי שיצרתם, עם אותו איש בדיקות, אותו לקוח, יכול לראות את התפקוד של המערכת, כמובן שהדבר הזה הוא מאוד דינמי, תרצו עכשיו לצרוב משהו חדש, אין בעיה, פשוט לוקחים, צרובים מחדש, והלקוח יכול להמשיך להשתמש בזה. קצת מבחינת הבדיקתיות, אחד המטרות שמסוורק שמה לעצמה, שכל נושא הבדיקות הוא יבוא end-to-end. כלומר, הבדיקות שביצעתם אתם בשלב האלגוריתמיקה, צריכים להמשיך איתכם גם לשלב הבדיקות על הקוד, גם לשלב הבדיקות על החומרה. אין עניין לרשום את הבדיקות האלה מחדש, כי אם הם אמורים לעבוד בצורה נכונה באלגוריתמיקה, בסביבת הסימולינג שלכם, אתם תרצו שהם יעבדו גם בסופו של דבר אותם בדיקות, על סביבת החומרה, כמובן ניתן להוסיף בדיקות ולהוריד בדיקות במידת הצורך והנכונות. אז קצת מבחינת העבודה של סימולינג ריל טיים מבדיקתיות, ניתן לייצר מספר בדיקות, שאתם מבצעים אותן אוברנייט, מה שיקרה, כל הבדיקות האלה, אתם יכולים לראות שיש פשוט פורטפוליו בטסט מנג'ר של הסימולינג טסט, על גבי הריל טיים, כלומר תוכלו לייצר בדיקתיות, כל פעם מחדש לטעון תוכנה חדשה, להריץ בדיקות ובסוף לקבל מסמך שאומר לכם אילו בדיקות עברו, אילו לא עברו, מתי הם נכשלו, למה הם נכשלו, הכל בהתאם לבדיקתיות שהגדרתם. אז תקראו שזה חלק מהתהליך. אם דיברנו עד עכשיו לנושא התהליך של עבודה של MathWorks מול SpeedGoat, בואו נראה קצת מה יש ל-SpeedGoat להציע, וגם לקוחות ישנים שנמצאים פה איתנו בוובינר, אם אתם לא מכירים את הבייסליין, target machine, אז בואו תכירו, יכול להיות שזה יהיה לכם רלוונטי. אז מבחינת החומרה של SpeedGoat, כמו שאמרתי, יש מספר גדול מאוד של ממשקים קיימים, של כל מיני חיבורים, בין אם זה דיגיטל אנלוג, בין אם זה מצלמות, בין אם זה באמת, חיבור של אינקודרים, PWM, הכל כבר יש בדרך כלל מוצרי מדף. גם מה שלא קיים מוצר מדף, אני כבר מכיר פתרונות של SpeedGoat ללקוחות שהם בעצם יודעים להביא את זה, גם אם זה לא נמצא להם עכשיו, אולי זה ייקח עוד איזה שבועיים לתהליך הייצור, אבל בסופו של דבר אתם תקבלו את המענה. אני מזמין אתכם להיכנס לאתר, לראות מהם הממשקים האפשריים. כמובן שעם כל מכונה כזו אתם תקבלו, כמו שהזכרתי מראש, את ספריית הדרייברים שמתחברת אל הסימולינק, אל הגרסה הנוכחית, המתאימה. אם צריך במקרה הזה כמו ממשק חיבורי IO חיצוניים עם קבלים, זה מגיע ביחד עם החבילה. אז בואו נראה קצת מה האופציות מבחינת החומרות. יש את הפרפורמנס ריל טיים, שזהו מחשב מעבדתי. עם פנים, הוא מאוד נוח, הוא כמו PC רגיל, במידה ואתם עכשיו רוצים, עובדים במעבדה, אין לכם טעם לעבוד החוצה, זה מאוד גנרי, מאוד שקט, תוכלו לקנות חיבורים חדשים, נוספים, וכמו שאתם יכולים לראות, יש ל-SpeedGoat גם פרויקטים שהם בתור רקים, שפשוט יש המון המון חיבורים, יש המון המון ממשקים שונים לחומרה שהלקוח מעוניין לבדוק, אז גם זה אפשרי לייצר. יש להם את המובייל ריל טיים טארגט, שהמכונה הזו יכולה לגדול עוד פי 2 לכל מכונה, בצורה הזו. כל השאלה של הקונפיגורציה שלכם, מה אתם מעוניינים שזה יבוצע. למובייל ריל טיים יש לו בעצם טווח טמפרטורות יחסית רחב שהוא יודע לעמוד בהם, הוא בלי מעבררים, ככה שאתם יכולים לשים את זה ברכב, במטוס, יש לו, הוא עמיד לרעידות, הכל נמצא מבחינת התקינה באתר, ואני מזמין אתכם להסתכל. דבר אחרון שיצא לפני שנתיים, אני לא טועה,
בשנה האחרונה הוא נהיה יותר ויותר נפוץ, זה ה-Baseline Real-Time Target, כלומר אם יש לכם עכשיו, אין לכם המון צורך בהמון המון ממשקים, חיבורים, הכוח עיבוד שלכם הוא לא משהו עצום, משהו יחסית סטנדרטי, כי בסופו של דבר בוא לא נשכח שזה צריך, גם יש לי פה i7 של אינטל, שזה מאוד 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 חזק, בפועל, בחומרה, בסוף, סיכוי טוב שאתם תעבדו עם משהו שהוא פחות מזה. ככה שמבחינת עלות לכם, מבחינת הגודל, מבחינת מה שאתם צריכים, הבייסליין real time target machine יכול להוות אופציה מאוד מאוד טובה וחזקה. אם אתם רק רוצים עכשיו לממש כמה פרוטוקולים שקשה לכם לעשות את זה עם אמבדד אחר, אז אני חושב שזו זהו כיוון מאוד מאוד נוח. יש גם אפשרות להכניס FPGA יותר קטן אמנם של זיילינקס בתוך הבייסליין ריל טיים. קצת מבחינת הקונקטיביטי שקיימים, אני אתן לכם להסתכל קצת, לשטוף את העיניים, באמת מבחינת פרוטוקולים, אם זה כאן, UDP, TCP/IP, מודבאס, RS-232, אם אתם רוצים לחבר את זה ל-GPS שהוא יהיה מקומי, שהוא בעצם יתחבר ל-GPS כללי של הלקוח, להיכנס עם אינקודרים, באמת, name it, בואו תאתגרו אותנו, אני עוד לא נתקלתי שלא ניתנה תשובה חיובית. אז מה אתם מקבלים בעצם כשאתם, ברגע שאתם רכשתם מחשב, הרי אמרתי אתם מקבלים את הכל, אז מה בפועל אתם מקבלים? בפועל אתם תקבלו מפרט שאומר מהם אותם ממשקים חומרתיים שיש לכם לפי הדרישות שלכם. אתם תקבלו, אם במקרה הזה אתם רואים FPGA שהוא מקונפג לפי דרישות של הלקוח, בין אם זה באמת לייצר PWM או ITC פרוטוקול סופורט. אתם בעצם, יש פה מספר קונפיגורציות של SpeedGoat, שגם אחרי שרכשתם את אותו FPGA ואתם עובדים בקונפיגורציה מסוימת, ועכשיו שיניתם פרויקט, צוות מקביל מעוניין להשתמש במכונה לפרויקט דומה אבל שונה, שצריכים קונפיגורציה שונה, פורטים שונים ב-FPGA שלכם, אין בעיה, יש קונפיגורציות של SpeedGoat שאתם יכולים, אנחנו עוד נראה איך עושים את זה. וכמובן, ניתן לשלב את ה-FPGA כחלק חומרתי בתוך ה-SpeedGoat, כלומר לבדוק את החומרה שלכם שתצא לפיתוח בעזרת ייצור קוד אוטומטי של VHDL שאתם בטח מכירים של סימולינק, וככה לבדוק את החומרה שלכם. אז קצת מבחינת איך זה מתבצע, כמו שאמרתי, ברגע שאתם רוכשים FPGA אתם בעצם תקבלו את כל הסט קונפיגורציות הרלוונטי לכרטיס שלכם. במידה ותרצו עכשיו לשנות את הסט קונפיגורציות, תצטרכו להגדיר את הקונפיגורציה לפי הביטסטרים הרלוונטי, עם מסמך מסודר שתקבלו מספידגוט, וכמובן תצטרכו להתאים את הדרייברים הרלוונטיים לאותו שימוש שאתם מעוניינים לבצע. את אותו כרטיס תוכלו גם לשמש בסופו של דבר בתור החומרה שלכם. אתם עכשיו מתכננים מודל FPGA שאתם רוצים לבדוק אותו חומרתית. אז תוכלו לייצר את זה בעזרת הסימולינק ריל טיים ישירות, על ה-FPGA שלכם. יש עוד דרכים לבצע את זה, אבל בואו לא נדבר על זה כרגע. אחד היתרונות הנוספים, שעכשיו אתם יכולים בעצם לבדוק את הכרטיס FPGA שלכם בעזרת ה-CPU שקיים על ה-real-time machine, על המחשב real-time שלכם, וככה בעצם תוכלו לבדוק את הפונקציונליות שלו בלי להתחיל להתחבר אליו עם חומרה חיצונית ולהבין איך הוא מתפקד. הקצבים שניתן להגיע מספר מגה הרצים, ככה שלהמון המון שימושים הדבר הזה בהחלט יכול להיות רלוונטי. קצת לגבי לאן אפשר לקחת את החומרה הזו, כמו שראיתם ספידגוט יודעת לייצר רקים שלמים של חומרת ריל טיים, כלומר אם יש לכם המון המון נקודות IO, במקרה הזה אני רוצה שתראו מה קורה עכשיו במידה ואתם צריכים לבצע חישובים מאוד מאוד כבדים בקצבים מהירים. יש אפשרות לחבר בעזרת PCI Express מספר IO333, זה מודל של FPGA, ניתן לחבר אותם במקביל, בצורה הזו בעצם תחלקו את קצב פעולות החישוב בין מספר חומרות שונות,
ועדיין מבחינת ה-latency של המערכת הוא יהיה מאוד מאוד נמוך, כי אם אתם מכירים את PCI Express יחסית מאוד אמין ועם latency נמוך. ואחד הנקודות שכן חשוב לכם, שחשוב לכם לדעת, ברגע שאתם קונים מכשיר, כל מכשיר הרי הוא custom made, אז לפני שהוא נשלח ללקוח, הוא עובר סדרת בדיקות, ואתם הלקוחות תקבלו בעצם את האפשרות לבצע את הבדיקותיות הזו אצלכם on site. כלומר, תוודאו, תראו שבאמת הכל תקין, שלא משהו נפגם בזמן השילוח. בנוסף, אתם תקבלו פירוט מאוד מפורט של מהו ה-latency של המערכת, מה קצבי העבודה. אל תשכחו שהכל מותאם לקצבים שאתם הגדרתם מבעוד מועד, אבל כמובן, לאחר שמחברים את זה, ניתן לקבל את המספר האמיתי עם בדיקות במעבדות של SpeedGoat, ולקבל מהי המערכת שיושבת מולכם, מה היא מסוגלת לתת לכם. בואו נראה קצת את הסרטון שראינו בהתחלה, עכשיו אחרי שעברנו את הסשן הזה, תהיו קצת יותר סגורים על התהליך של מהו בעצם מחשב real time. אז אם דיברנו על המודל שלנו בסימולינק, דיברנו על המחשב של ה-SpeedGoat, ובסופו של דבר על החומרה שאנחנו מעוניינים לבדוק, במקרה הזה זה המתלים של הרכב, המידול הפיזיקלי. אז כמו שאתם רואים, מה שהלקוח עושה כעת, הוא בודק עכשיו ב-Rapid Control Prototype, כלומר בודק בזמן אמת איך הרכב שלו מגיב, מקבל את הנתונים ישירות אל ה-PC שלו בסביבת הסימולינק, הוא יכול להריץ בעצם אינטרפייס כדי שיעזור לו לקבל החלטות, וזה אופן הפעולה כמו שאתם יכולים לראות, הוא מגדיר את הפורטים, איך זה אמור לעבוד, באיזה קצבים, מהם הממשקים הקיימים, אם זה תקשורת כאן, כמו שיש ברכב הזה, אם אני לא טועה, ועוד ועוד ועוד. אז בואו קצת נראה את תהליך הבנייה. כמו שאמרתי, הסימולינק תומך בזה באופן גורף, אין צורך לשנות דבר. אתם יכולים לראות פה בצד שמאל שיש לו את האנלוג אינפוט שלו, והוא מקבל בפועל, הוא מוציא PWM חוצה. אז זה מה שסרטון שראינו בהתחלה של הלקוח, שבעצם מקבל את זה עם גוי שהוא ייצר, אני לא יודע אם זה איש הטסטינג או שזה איש הדיבלופמנט, זה כבר שיקול שלכם. אתם יכולים לראות, זה הצג שמתקבל ישירות ממחשב הריל טיים, הצג הזה הוא נבנה בצורה כזו שהוא לא ישפיע על כוח החישוב שקיים לכם לחומרת ה-SpeedGoat. אז אם יש לכם שאלות מבחינת ויזואליזציה, אתם מוזמנים לשאול את זה בסוף התהליך, וכמובן, אתה בסוף לוקח את זה לבדיקות עם אחרי שעברת את הפרוטוטייפ, אחרי שעברת בהצלחה את הפרוטוטייפ, אתה בודק את זה, לראות שבאמת מה שקיבלת זה זהה למוצר שתכננת. קצת לגבי אקו-פנדט, שהיא חברה גרמנית לייצור מכונות חקלאיות, הבעיה שהם ניסו לפתור שם זה בגלל חידושי הטכנולוגיה, נכנס המון המון בקרות פנימיות, שזה אומר גם תוכנה וחלקי חומרה שונים למערכות שלהם. בשביל לבצע בדיקות על הדבר הזה, שזה דבר שעלול לקחת המון המון זמן ומאוד מאוד מסובך, הם השתמשו במחשב ריל טיים. אתם יכולים לראות פה בצד ימין את הרק שייצרו, כלומר, שניתן מענה לכל החיבורים שיש לאותו טרקטור שעובד בשטח, יכולים לבצע עליו את הניסויים, אפשר להושיב פה את הנהג שנותן בעצם את השליטה, לראות איך זה משפיע, ככה אתם בעצם, זה גם יכול להיות מבחינה בטיחותית, כל אחד ייקח את זה לפיתוח שלו, וגם מבחינת זמן, ויזואליזציה, הנתונים נאגרים על גבי ה-SpeedGoat, או ישירות לגבי, על גבי מסך הסימולינק שלכם. דרך אגב, למי שמכיר כבר, כי הוא עובד עם SpeedGoat, יש חידוש בגרסה הנוכחית שאפשר להשתמש עכשיו בתור buffering על ה-SpeedGoat עצמו, ולא חובה, ורק בסוף הריצה להעביר את זה לגבי הסימולינק דאטה אינספקטור. ככה שאם חוויתם בעיות או כל מיני גאפים מבחינת זמן מידע, כי הרי אמרתי שה-SpeedGoat לא נותן אפשרות לויזואליזציה להרוס לו את היכולת החישוב, אז הדבר הזה מאפשר לכם בעצם לקבל את המידע השלם, כמו שאתם מעוניינים, בלי אותם גאפים, זה בגרסה הנוכחית יצא של MathWorks. פיתוח נוסף שהשתמשו פה
עם מחשב הריל טיים, זה מבחינת הרביט קונטרול פרוטוטייפ. אז זוהי חברת IMT שהיא עוסקת בפיתוח מכשור רפואי. המכשיר הזה נועד להתאים לאדם שהוא מולבש עליו ולהיות מסוגל לפעול בהתאם לפציינט הספציפי. המכשיר הזה זה מכשיר הנשמה. עכשיו תחשבו שיש שם בן אדם מבוגר או תינוק, ומדובר כמות אחרת של חמצן שהוא צריך, מדובר על תדר שונה של קצב הלב של על מנת להכניס אוויר לריאות ולהוציא. אז מה שהמפתחים פה ניסו בעצם, או ניסו, ביצעו, בעצם בקרה מהירה של אותו מכשור על גבי הפציינטים, לוודא שהטכנולוגיה שלהם בהחלט נותנת מענה. יש עוד סיפורים כמו שהראיתי לכם באתר של SpeedGoat, אתם מוזמנים להיכנס לשם. למי שלא מכיר והוא משתמש של SpeedGoat והוא משתמשים עתידיים, יש עכשיו את ה-Customer Login באתר, ניתן להירשם הפעם הראשונה, זה הולך פר חומרות, במקרה הזה אתם יכולים להוסיף יוזרים, יש לכם עובדים חדשים בחברה, יש לכם עכשיו מכונות חדשות, אתם יכולים להוריד כל גרסה חדשה שיוצאת, מתעדכנים כל הדרייברים וכל התוכנות שרלוונטיות, מתעדכן, ניתן להוריד את זה בלי עיכוב, אז מי שלא מכיר, אני מזמין אתכם להיכנס, וככה לפני סיום, מהם הנקודות שדיברתי בהתחלה, שאני כן מעוניין שתקרו מהסשן הזה של ה-40 דקות, השימוש עכשיו בין סימולינק למערכת ריל טיים של SpeedGoat הוא בנוי לזה. אם עד עכשיו, כמו שאמרתי, MathWorks היה גנרי, היום MathWorks מתאימים את המוצר שלהם ל-SpeedGoat והפוך. ככה שמבחינת אופטימיזציה עכשיו היא תהיה יותר גבוהה ממה שהיא הייתה בעבר. מבחינת הטכנולוגיה, בואו תאתגרו את אותנו, את SpeedGoat, את MathWorks, באמת שמעתי על פרויקטים, אמנם ראיתם פה מסד אחד מקונפג של מחשבי ריל טיים, יש פרויקטים עצומים של חדר מחשבים, של מערכות, לא אני התעסקתי בזה אז אני לא מכיר, אבל באמת מבחינת טכנולוגיה היא קיימת, היא בשלה, היא טובה, לקוחות חוזרים, ככה שתכירו. מודולריטי, כמו שאמרתי, אתם יכולים, בעצם כל מכונה היא custom made, ואפשר להרחיב אותה בהמשך, בהתאם לצרכים שלכם. ודבר אחד אחרון, שהוא לא פחות חשוב, אם עד עכשיו הייתם פותחים קריאת תמיכה, מקבלים חצי מענה בצד התוכנתי, חצי בצד החומרתי. היום, MathWorks ו-SpeedGoat הם עובדים ביחד, ואנחנו, Systematics פה בישראל, מייצגים את שניהם, ככה שמזמין אתכם גם לדבר עם לקוחות, שבמידה ויש בעיה יוצרים קשר משולש של כל מי שאתם רואים פה על הלוח, על מנת למצוא פתרון ללקוח. מזמין אתכם לפני סיום, מי שמעוניין לחקור עוד ולהבין עוד, להיכנס לכל אחד מהאתרים, בין Systematics, SpeedGoat או MathWorks, יש לכם למטה את האימייל שלי, בשביל לפנות אליי שאלות פרטיות או להתקשר ל-Systematics, ובמידה ויש לכם שאלות, אני מזמין אתכם עכשיו, או אסף, האם יש פה שאלות במייל, אני אשמח להתייחס אליהם, ואפשר גם לשאול שאלות ברמקול. אז בואו נראה. אוקיי, האם התמיכה ב-FPGA היא גם עבור ייצור קוד Verilog? אז אוקיי, התשובה היא שניתן לייצר גם את קוד Verilog. בסופו של דבר, אני ציינתי את ה-VHDL כי SpeedGoat עכשיו עובדים עם חומרה של Xilinx, אז זה הסיבה שציינתי. בואו נראה. מה עוד יש? Buffer in SpeedGoat for logging data. אוקיי, כמו שציינתי מבחינת הויזואליזציה של SpeedGoat, מכיוון שהמחשב SpeedGoat לא מוכן, לא מאפשר לעניין של הויזואליזציה לגרוע מיכולת החישוב שלו, אז מה שהיה עד היום זה היו שתי אופציות, או לאגור את כל המידע על גבי המחשב SpeedGoat, על הזיכרון המקומי, ואז לשלוף את המידע הזה על ידי סקריפט ידני החוצה ולהציג את זה על גבי
סימולינק שלכם, על גרפיקה, לפני שתי גרסאות בפועל היה אפשרות לדגום את זה ישירות, במקום לראות את זה על הסקופ, על המסך שמחובר למחשב ספיד גוט, היה אפשר לדגום את הסיגנל ישירות לסימולינק דאטה אינספקטור, למי שלא מכיר זה ה-SDI, אני מזמין אתכם להיכנס ולהתרשם. מה שעכשיו נוסף, מכיוון שכשהיו דוגמים את הסיגנלים ישירות לגרפים של הסימולינק, אז לפעמים היו נוצרים גאפים של מידע, כלומר ספידגוט היה מבצע פעולות חישוב, אבל מכיוון שלא היה לו מספיק רוחב פס בשביל לשדר את התוצאות החוצה ל-PC שלכם דרך האינטרנט, אז הייתם בעצם מקבלים גאפים בלי מידע. היום מה שמסוורקס אפשרו זה בעצם לאגור את המידע הזה על גבי הספידגוט כמו שהיה עד עכשיו, ופשוט בצורה אוטומטית כל המידע הזה מועבר, כל הסיגנלים שהחלטתם לדגום מועברים בצורה אוטומטית בסיום התהליך על גבי הסימולינק שלכם. האם יש לכם עוד שאלות? כמובן אפשר לפנות אליי בפרטי, מישהו מעוניין, בוא נראה. יש פה עוד איזה משהו. אוקיי. אז כמו שציינתי, יש לכם פה את פרטי ההתקשרות אלינו. במידה ויש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים להפנות אלינו. אנחנו נפנה אם נדע נענה, אם לא נפנה לספידגוט ולמסרוקס, לתת לכם מענה. אני באופן אישי מקווה שכל גרסה חדשה או כל חידושים אני יעשה סשן כזה על מנת שאתם תוכלו להתעדכן בטכנולוגיות. כמובן אפשר לפנות אלינו בשוטף על מנת לתת לכם מענה לצורך הספציפי שלכם. אז תודה לכם שהייתם איתנו. שרגע אסף, יש עוד משהו? אוקיי. תודה לכם שהייתם איתנו ושיהיה לכולכם יום טוב ושבת שלום.